שלום לכולם, אני איתמר קורשה ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון שלי. היום אני אלמד אתכם איך לשרוד את החתולים החמוד הזה בפחות מ-17 דקות. הוא באמת מאוד קל ואפשר לעשות אותו בכל גודל שרוצים. אפשר לעשות בכל הצבעים ובכל סוגי החוטים, אז בואו נתחיל. אוקיי, אז בואו נתחיל. אני הולך להשתמש בצמר הקטיפה הזה הלבן, אבל אתם יכולים להשתמש באיזה סוג צמר שאתם רוצים. אני ספציפית רוצה שבבובה שלי לא יהיו חורים ושהיא תהיה מדויקת, אז אני אשתמש במסרגה דקה בעובי 3.5. אבל אתם יכולים להשתמש באיזה מסרגה שאתם רוצים, תלוי לעובי הצמר. אז כן, אז אנחנו נצטרך מסרגה, זוג עיניים וסוגרים, מספריים וצמר. אוקיי, אז אנחנו נצטרך צמר ומסרגה לשלב הזה. אנחנו מתחילים מקשר סליפנוט ו10 עני שרשרת. איך עושים עני שרשרת? מלפפים חוט על המסרגה ויוצאים דרך הלולה שיש לנו על המסרגה. אז עושים 10 כאלו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אחרי שיש לנו 10 עני שרשרת, מה שאנחנו הולכים לעשות זה לסרוג מהעין השנייה מהמסרגה, זאת אומרת לא מהעין שעל המסרגה, העין שאחרי המסרגה, 10 חצאי עמודים. איך עושים חצאי עמודים? יש לנו את העיניים, אז אנחנו נכנסים לתוך העין, מלפפים חוט על המסרגה ויוצאים איתו דרך העין, כך שיש לנו 2 לולאות על המסרגה. אחרי שיש לנו 2 לולאות על המסרגה, אנחנו עוד פעם מלפפים חוט ויוצאים דרך 2 לולאות. ככה עד סוף השורה, 10 פעמים. אז 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. אז בעין התשיעית, מה שאנחנו הולכים לעשות זה 3 חצאי עמודים באותו מקום. אז עשינו 1, עכשיו עוד 1, זה 2, ועוד 1, זה 3. אחרי זה אנחנו הולכים לסרוג על העיניים האחוריות. זאת אומרת לא לסובב את העבודה ולסרוג עכשיו על העיניים שסרגנו, אלא לסרוג על העיניים שמתחת. אוקיי? אם זה השורה שעכשיו סרגנו, אז אנחנו לא סורגים עליה, אנחנו סורגים על השורה שמתחתיה. העין השרשרת. אז אנחנו סורגים מהעין השנייה. אז 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. אוקיי, אז אחרי שסרגנו 9 פעמים, מה שאנחנו הולכים לעשות זה לסרוג 7 חצאי עמודים עכשיו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ועכשיו עושים אינקריס. מה זה אינקריס? 2 חצאי עמודים באותו מקום. אז אחרי שעשינו 7, עושים 2 חצאי עמודים באותו מקום. 1, 2, חצי עמוד, 1, עוד אינקריס, 8 חצאי עמודים,
עכשיו עושים increase וחצי עמוד. אז אחרי שעשינו את זה, אנחנו עכשיו בשורה 4. אנחנו הולכים לעשות 25 חצי עמודים לאורך כל העיגול שיש לנו, שאנחנו לא סורגים אותו שורה שורה, מפה לפה, מפה לפה, אנחנו סורגים אותו כעיגול, רק בצורה קצת יותר שטוחה. אוקיי, אז כשסיימנו לעשות 25 חצי עמודים לאורך כל העיגול, הוא אמור להתקפל ולהיראות ככה. עכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות זה עוד 12 חצי עמודים. אוקיי, אז עכשיו אנחנו קצת מסתבכים. אנחנו הולכים לעשות 6 שני שרשרת, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ולסרוג בתוכם חצי עמודים. 1, לתוך השש שני שרשרת שעשינו. 1, 2, 3, 4, 5 ו6. ו6. עכשיו אנחנו עושים עמוד אחד. אתם רואים הנה עמוד, ועוד 12 חצי עמודים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. אוקיי, אז כשסיימנו לעשות 12 חצי עמודים, אנחנו עושים את אותו דבר בדיוק. 6 שני שרשרת, 1, 2, 3, 4, 5, 6. ועוד פעם, עוד 6 חצי עמודים לתוך העיני שרשרת שסרגנו. הנה, וחצי עמוד כמו בפעם הקודמת. ועכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות זה פשוט לסרוג עד שנגיע שש עיני שרשרת והשש חצי עמודים שסרגנו עליהם. אז נסרוג עד שנגיע לזה. אז כשהגענו לזה, מה שאנחנו הולכים לעשות זה לסרוג עוד שורה בתוך שש עיני שרשרת ושש חצי עמודים שעשינו, אבל בדרך אחרת. אנחנו עושים 4 חצי עמודים. אחרי 4 חצי עמודים אנחנו עושים increase, שזה 2 חצי עמודים באותו מקום. אחרי זה עוד 4 חצי עמודים. ו13 חצאי עמודים. ארבע חצי עמודים על 6 חצי עמודים שעשינו בתוך השש עיני שרשרת. רגע. אחרי זה increase. עוד 4 חצי עמודים. ועכשיו עוד 13 חצי עמודים.
עכשיו לי יצא עכשיו 9 במקום 13, כי אני עושה את הגודל הקטן יותר, כי אני החלטתי שזה אמא ואבא ואני אסרוג עכשיו תינוק. אז לגרסה הגדולה יותר עושים 13, לגרסה הקטנה עושים 8. אז מה שאתם מעדיפים. ועכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות זה 49 חצאי עמודים. כן, זה נשמע מאוד הרבה, אבל אל תדאגו, זה ממש קצת. אז נתראה אחרי 49 חצאי עמודים. אז בגלל שאני אעשה בגרסה קטנה, אני עשיתי רק 37 במקום 40. אז אנחנו הולכים לעשות עכשיו 17 חצאי עמודים. ועכשיו שתי החזרות. אז איך עושים החזרה? אנחנו נכנסים ללולאה הקדמית של העין, ולא מלפים חוט, רק שמים. ונכנסים לעין שאחריה לתוך כל העין ומלפים חוט. ויוצאים. כשיש לנו 3 לולאות על המסרגה. אחרי שיש לנו 3 לולאות על המסרגה, מה שאנחנו הולכים לעשות זה ללפף חוט ולצאת דרך שלושתם. אוקיי, אנחנו הולכים לעשות את זה עוד פעם. להיכנס עם המסרגה ללולה הקדמית של העין, להיכנס לכל העין שאחריה, ללפף חוט ולצאת דרך העין כשיש לנו 3 לולאות על המסרגה. אחרי זה אנחנו מלפפים חוט ויוצאים דרך שלושתם. זה החזרה. עכשיו אנחנו הולכים לעשות 20 חצאי עמודים. אוקיי, ואז עוד 2 החזרות. אוקיי, אז לגרסה הגדולה 20, לגרסה הקטנה 12. אני עשיתי 12 חצאי עמודים. עכשיו אנחנו הולכים לעשות עוד 2 החזרות. 1, 2, ועוד 4 חצאי עמודים. 1, 2, 3, 4. אחרי זה אנחנו הולכים לעשות החזרה 1, תשע חצאי עמודים, לגרסה הקטנה 5, לגרסה הגדולה 9, החזרה, רגע, ועוד 4 חצאי עמודים. אחרי זה אמור לראות ממש כמו סוודר קטן כזה, רק שהוא סגור מלמטה. וזה אמור להיראות ככה, כמו סוודר קטן כזה. עכשיו מה שאנחנו עושים זה 2 החזרות, שלושה חצאי עמודים, עוד החזרה 1, ו8 חצאי עמודים. עכשיו אנחנו הולכים עכשיו להכניס עיניים. אוקיי? אז אני אבחר עיניים, אכניס אותם עם הסוגר ואני אחזור אליכם. אוקיי, אני אוהב לשים עיניים גדולות כמו שאפשר לראות כאן וכאן, כי לפי דעתי זה הרבה יותר חמוד. אבל אתם יכולים לשים גם עיניים קטנות, זה גם מה שאתם מעדיפים. עכשיו אנחנו הולכים לעשות משהו כזה. זה הולך להיות קצת מסובך. 4 חצאי עמודים. אחרי 4 חצאי עמודים אנחנו הולכים לעשות 2 החזרות. 1,
2, עוד 3 חצאי עמודים, רגע, 2 החסרות, ועוד 4 חצאי עמודים. עכשיו אני הולך להכניס מילוי. אוקיי, עכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות זה עוד 4 חצאי עמודים, 3 החסרות, ואנחנו הולכים לסרוג עכשיו את כל השורות שנשארו לנו, עוד 4 שורות שלמות בלי החסרות ובלי הוספות, רק חצאי עמודים. אוקיי, אז ניפגש שנסיים 4 שורות של חצאי עמודים. אוקיי, אחרי שסיימנו 4 שורות של חצאי עמודים, אנחנו הולכים לעשות עוד 8 שורות של חצאי עמודים. אז נתראה בסופם. אוקיי, אז כשסיימנו אנחנו יכולים לגזור את החוט ולמשוך. ויש לנו חתול ים. אז בהצלחה, ואל תשכחו לתייג אותי באינסטגרם ולהראות לי מה סרקתם. קוראים לי תמר קורשיה באינסטגרם וביוטיוב סריגאי מתמר. אז נתראה במדריך הבא. ביי.